תקשיבו, זה לא יאומן. כאן גילה. ואנחנו נמצאים עכשיו במוצאי החג, אחרי כל הטלטלה שראינו על הפסקת האש, וכמובן שבערוצים דנים בזה ללא הרף. ניצחנו, הפסדנו, מה קורה, יחזיק מעמד, לא יחזיק מעמד. והנה בצאת החג, ראש הממשלה נושא נאום, נשמע קטעים. יצאנו יחד כדי להסיר איום קיומי מעל מדינת ישראל ומעל העולם החופשי כולו. את המשימה הזאת אנחנו מבצעים. אנחנו מבצעים אותה שלב אחר שלב, יעד אחר יעד. אם לא היינו יוצאים לעמק לביא, ואחר כך אם לא היינו יוצאים לשאגת הארי, לאיראן כבר היה מזמן נשק גרעיני, ולאיראן היו אלפים רבים של טילים להחריב את ישראל ולאיים על הקיום של כולנו. את האיום הקיומי הכפול הזה הרחקנו מעל ראשנו. החזרנו את משטר הטרור באיראן אחורה שנים רבות. ערערנו את יסודותיו, קטשנו אותו. אז מה השגנו עד הרגע הזה? ריסקנו את מכונת ייצור הטילים של איראן. לא רק שהשמדנו טילים קיימים, השמדנו את המפעלים שמייצרים את הטילים. והאיראנים יורים מה שנשאר להם במחסנית. המחסנית הזאת הולכת ומתרוקנת, אבל הם לא מייצרים טילים חדשים. פגענו קשות בתוכנית הגרעין של איראן. השמדנו תשתיות גרעין רבות, מפעלי צנטריפוגות. ועוד דבר, חיסלנו עוד מדעני גרעין, שהצטרפו לאלה שחיסלנו בעמק לביא. וביחס לחומר המואשר שעדיין נותר באיראן. כפי שאמרו היום בכירי ממשל טראמפ, החומר המואשר יצא כולו מאיראן. או שהוא יצא בהסכמה, או שהוא יצא בחידוש לחימה. חיסלנו את בכירי המשטר, מהרודן חמינאי ועד צמרת משמרות המהפכה והבסיס. כתוצאה מהנחישות והעוצמה של ישראל, עוצמה ונחישות שכולם רואים במזרח התיכון, אנחנו יוצרים בריתות חדשות עם מדינות באזור. עכשיו אני עמדתי על כך שהפסקת האש הזמנית עם איראן לא תכלול את חיזבאללה, ואנחנו ממשיכים להכות בו בעוצמה. היום הנחתנו על חיזבאללה את המכה הגדולה ביותר שהוא ספג מאז הביפרית. תקפנו 100 מטרות ב10 דקות, במקומות שחיזבאללה היה בטוח שהם חסינים. תושבי הצפון הנפלאים, אנחנו מחויבים להחזיר לכם את הביטחון. יצרנו רצועות ביטחון עמוק מעבר לגבולנו. בלבנון, בסוריה, בעזה, שם אנחנו שולטים בלמעלה ממחצית הרצועה וחולקים את החמאס מכל עבר. מההישגים הכבירים הללו, הישגים כבירים של מדינת ישראל וחיילי ישראל. מי שמנסה לגמד אותם, או שלא יודע על מה הוא מדבר, או שהוא מדבר מתוך שיקולים זרים. כי האמת פשוטה. כפי שהבטחתי לכם, עוד בתחילת מלחמת התקומה, שינינו את פני המזרח התיכון לטובת ישראל באופן דרמטי, ונמשיך לעשות זאת. כי אנחנו הצד היוזם, אנחנו הצד הלוחם, ובעזרת השם, אנחנו הצד המנצח. חג מימונה שמח, אזרחי ישראל. טוב, אז עכשיו תשמעו את האולפן של אודי סגל, שבהתחלה מתלונן למה זה הצהרה מוקלטת. יגוי שכמוך, מה רצית? שראש הממשלה יערוך מסיבת עיתונאים בחג? לא, הוא לא עושה את זה. הוא הקליט הצהרה והוא שידר אותה בצאת החג. אבל בוא נשמע מה אומרים אנשי אולפנך. איך הם שרים שיר הלל לניצחון איראן ותבוסת ישראל. זה לא יאמן, אפילו אחרי שאת כל ההישגים האלה גם מנתה במשך הבוקר לוית, דוברת הבית הלבן. אז בואו תשמעו את מעללי ערוץ 13. אני חוסכת מכם לצפות בערוץ הזה, כי אני דוגמת אותו פה ושם עבורכם. איך אומרים? אני מקריבה את עצמי. מזל שאתם לא צופים. אז בואו תראו את דוברי האולפן שלו.
של נתניהו בהצהרה מוקלטת, כרגיל בלי שאלות, כי הוא חושש או מפחד או כל הדברים אחרים, ובואו נדבר רגע על האמת היא פשוטה, זה מה שאומר בנימין נתניהו בהצהרה הזאת. אלון דוד, איראן ויתרה על הכל? אלון דודי. האמת היא פשוטה, היא ויתרה על כל התנאים שלה, כולל על עניין של לבנון, אז... היה פה אוסף של משאלות לב חצאי אמיתות במקרה הטוב. קודם כל, טוב שאזרחי ישראל שומעים 17 שעות אחרי כניסה להפסקת אש, איזשהו גורם שמדבר אליהם, אף אחד לא דיבר אליהם עד עכשיו, אז במובן הזה טוב שראש הממשלה יצא. הוא אומר שאיראן חלשה מתמיד, שהחזרנו אותם שנים אחורה. איראן יוצאת חזקה מהמלחמה הזאת. אני לא מאמינה. יוצאת כוח אזורי חדש, הוא אומר שהידידות שלו עם טראמפ שינתה את פני המזרח התיכון, כן, לרעת ישראל. איראן היום מקרינה עוצמה על סעודיה, על האמירויות, על קטר, על כווית, כולם צריכים לשלם לה כדי לייצא את הנפט שלהם. איראן בעלת הבית של המפרץ הפרסי, היא לא הייתה כזו ב-27 בפברואר. לכן לבוא ולהגיד, החזרנו את איראן שנים אחורה, לא. קידמנו אותה, המשטר שלה חזק משעה ב-27 בפברואר, עומד איתן, ועם הכסף שאיראן תרוויח מהפסקת האש הזאת, היא תשקם גם את כל הנזק הפיזי שעשינו. אבל תקשיב, האדם אמר לפני 10 חודשים שהוא הסיר את האיום האיראני לדורי דורות. בוא נקווה שהדורי דורות האלה של היום ייקחו קצת יותר... אני רוצה לדבר עם שותפתך לסרט על עמקי לוי, ששם שמענו גם את ההצהרות האלה, מוריה אסרף. דווקא בסרט הוא... וואי וואי וואי, אלון דודי, איך אני מקדישה לך את השיר שלי שעשיתי לפני כמה חודשים? איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן. זה בדיוק מה שאתה כאן, פשפש קטן שקופץ בראש. זה מה שאתה. אינך אלא פשפש קטן שקופץ בראש. ואתה יודע מה? כתבתי את זה ואני אגיד את זה. אומרים, חמור קופץ בראש, וגם אומרים שלחמור לא מראים חצי עבודה. אתה באמת חושב שהכל כאן נגמר? לא היית יכול להגיד, אולי יש אפשרות, קיימת אפשרות, ישר הכרזת על ניצחון איראן? אתה לא מתבייש בצאת החג לעיני כל ישראל? אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן. אתה יודע מה? אפילו חמור אתה לא, שאומרים חמור קופץ בראש, לא. אינך אלא פשפש קטן שקופץ למעלה. תתבייש אתה וכל ערוץ התרעלות שלך. לצפייתכם, כאן גילה. איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה ממש לא מובן. הוא חושב שהכל הוא ממש יודע, כשבחליפה ועניבה הוא יושב באולפן. אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן. אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן, זה לא מובן, זה לא מובן. הוא ייגע בחליפה, כי גם בחליפה ובאלף מסלחות, תמיד יישאר הפשפש הקטן. אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן. גם אם כולם מריצים וסוגדים לו, והוא נפוח מגאווה כשהאלף פרשן, ולהודות שהוא בעצם קטן כפשפש, הוא לעולם וממש יהיה מוכר. אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן,
זה לא מובן. זה לא מובן. אז איך זה שהפשפש עלה למעלה, זה ממש לא מובן. לא מובן. זה לא מובן, זה לא מובן, זה לא מובן. לא אז איך זה קרה שהפשפש עלה למעלה? זה לא מובן, זה לא מובן, זה לא מובן. אז איך זה שהפשפש עלה למעלה? זה ממש לא מובן, לא